עכשיו אנחנו עושים צילומים. פעם אחרת אנחנו נצלם לכם עם מצלמה. לדלי. לא, לדלי, זה מבאס. בינתיים תראו אותי בקלאש. ומי שלא יודע, זה אני, עידו כהן, שמחק את הערוץ. כן, זה אני. מי שלא יודע מחבר שלו, אז לא טועים. הנה זה בא, הרחפן הגדול מכולם. הנה אתם רואים? הרחפן הגדול מכולם. אתם רואים מלא בלדשא גם? כאילו גם. הנה, נראה, נכון אני זה עידו כהן מהזה? כן, למה שלא תהיו עידו? לא, של הערוץ ביוטיוב. כן? אתם רואים? קפטן... לא, שיניתי את השם, לא קפטן בוטינקי. תראה. לא אליי. לדלי. זה מסור, ממש. מסור חשמלי, אתה מבין? הנה המסור. אני קורא לו ציון, למה הוא מייצן אותי בציניות. לא רואים כלום, אל תסתיר. מה תטומטם? אמן. איזה הלם הוא קיבל בכנף. לעצור את הסרטון? למה מי אתה שתגיד לי לעצור? תעצור! מה הכל? יא נריה, עצור את זה. נריה, תן זריקה בבקבוק. רגע, נריה, עכשיו תן זריקה, ואז אתה מצלם אותי עם הרחפן. לא! עכשיו תצלם אותי. עכשיו נריה. כך. תהרוס לי את הרחפן. אני לא. כך. אבל אל תצלם לי את הפנים. אל תצלם לך את הפנים, ילד. עידו, אתה מטומטם. לאן אתה מעיף? תרם אותו. עידו, תהרוס אותו. בא. טומטם. תרים כבר. מה זה? בוא לפה. לא. לא נכון. אולי נעשה את זה משם? מה? אולי נעשה את זה משם ינחית. אתה מוזמן לנסות, ילד. אל תצלם אותי, יומן. אל תצלם אותי. גם אותי? אתם יודעים איפה אני? אני בגנר. גנר. המקום הנורא מכולם. אני יודע מה תעשה. תעמיד אותו על הברזל ותנחית אותו. רוח, יאללה, במגלה. מה אתה מטומטם? זה אף בלי שעשיתי כלום. דביל. שנייה צלם לי פנים. וכאן יחד. תרחב, מה אכפת לי? זה אכפת לי, תניח את השלט על הרצפה ותעשה את זה. נו, מה אתה עושה? נו! אני אצליח אותך לתאר מה אתה אומר לי. תזרוק את זה ככה ונעשה. כן! בטוח? כן! תעלה. שים את השלט שם על הבטון. לא על זה, דפה על זה. כן, על זה, תעלה. תעלה! תזרוק? כן. לא. תעלה על הבטון. דבה, תניח כבר את השלט. נכון. טוב, אני אחזור אליכם שנייה. הוא העמיד את הרחפן,
בוא נראה איך הילד הדבר, אז מרים אותו. אתה מצליח? ילד בא, תנחית! מה? זה ההיגיון, הוא לא יודע להטיס. טוב, ביי חברים. טוב חברים, אני לא יכול עכשיו כאילו זה, באמצע אמרתי לו לעצור כי זה ככה בגע לי גם ביד, אז כן, כי זה כואב קצת. קצת הרבה לאיגו. אבא שלי שם את היד בזה. איזה ישיבה? טוב, אבל כאן, איפה הנה הטלפון שלי. סגלו, אנחנו בקלנצ'ט ב5. טוב, אז תהיו איתו בקלאש רויאל, אני אחזור עוד מעט. טוב, יאללה, נעצור את הסרטון. ימן. מוכנים, אז יאללה ביי.